נרגל למי שההווה שלה מבטיח לא פחות מהעתיד שלה. היא ענת דניאל, היא מלכת הכביש שלנו. ענת! שי, אני באה לפה רק בשביל המחמאות, שיחברו. נכון, בטח, נכון. כל פעם אני מתמלב. חינם אין כסף, תאמיני לי, מה? כיף, נהדר. תגידי, רכבי הקונספט העתידניים של טויוטה עומדים להפוך לאמיתיים לגמרי תוך שנתיים. מה רכבי הקונספט של טויוטה? זה, קודם כל, זה ממש מכוניות שיצאו מתוך סרט מדע בדיוני. אני עד עכשיו משפשפת עיניים. בעצם תוך שנתיים טויוטה רוצה להציג שני רכבי קונספט שיקומו לחיים, רכב אחד שהוא הקונספט איי שלהם, רכב בצורת ביצה. ביצה. ביצה, כן. הוא חשמלי, והוא יהיו לו סנסורים ביומטריים שיחושו בעצם את הנהג ואת המצבי רוח שלו, וידברו אליו בעזרת בינה מלאכותית. זאת אומרת, הנהג עייף, הנהג עצוב, הנהג בחרדה, הרכב מרגיש את זה. ומה הוא עושה כשאני בחרדה? אז הוא בעצם שואל אותך אם להשתלט בעצם על הנהיגה, אם הוא צריך עזרה עם הנהיגה, ובעצם נוהג את הרכב עד שהנהג יתעשת. ויש עוד כל כך הרבה דברים, אם הוא מרגיש שאתה עייף או שאתה עייף, אז הוא יציע לך לנוח, או יציע לך לעצור במסעדה הקרובה. אחרי הביצה איזה רכב עוד אז מציעים? אז יש גם מין אוטובוס מחמד כזה, גם רכב חשמלי, אוטונומי שיכול לשאת כמה נוסעים ביחד, וכן, להסיע אותם בלי נהג, זה גם מאוד מעניין. רגע, הם באמת יהיו מוכנים ב-2020? אז זהו, זה לא ברור, אבל כן, טויוטה מצהירה שתוך שנתיים במשחקים האולימפיים, הם יהיו כבר שימושיים, והיא רוצה להציג את חזון הניידות שלה ל-15 מיליון מבקרים בטוקיו, בעיר של 15 מיליון תושבים, זה הולך בכלל להיות מוזר. וגם מדברים על איזה מכונית מעופפת, אבל טויוטה מכחישה את זה נכון להיום. אנחנו מחכים לראות את זה, אני לא מאמינה, אנחנו נחכה ונראה. מה לקחת לידיים שלך ונסעת אותו למבחן? הפעם לקחתי רכב צנוע, שי, כדי שלא להוציא עיניים לאף אחד. לא נקר עיניים, כן. קוסובר קטן, חדש, של קיה, מגיע לישראל. זה רכב, מה שנקרא אס, בחבילת האסים של קיה. רכב קוסובר מעוצב, הוא צבעוני, יש לו שתי גרסאות מנוע. מנוע ליטר עם טורבו קטן, 120 כוחות סוס, וגם מנוע פחות דינמי, עם 1.4 ליטר, עם 100 כוחות סוס, מומנט קצת יותר נמוך, בסך הכל זה רכב שענק. כמה בשקלים ישראליים או דולרים אמריקאים? 108 אלף שקלים, אבל חכה, אני אומרת, הנהג הישראלי יואב, זה רכב מאוד נוח, מאוד שימושי ליום-יום, אני בחנתי את גרסת הליטר, הכל טוב ויפה, חוץ מזה שהמנוע קצת קטן, והייתי שמחה לתגובות יותר מיידיות, הכל בסדר. היא בחנה את גרסת הליטר. ענת דניאל, ליל מנוחה יקירתי. לילה טוב. היא בחנה את גרסת הליטר. טוב, מי שלא בחנה את גרסת הליטר,